נעמי ורוני פרי, אמצע שנות ה-30, היא מדריכה התפתחותית לתינוקות והוא מעצב גרפי. הורים לדור בן 7 ותהל בת 5. אנחנו קופצים לגבעתיים, להיפגש עם זוג שהחיים טלטלו אותו כמה פעמים לאורך הדרך. וביחד איתם, לראות איך חוכמת הקבלה מתמקמת בבית, כשרק אחד מבני הזוג מתעניין בה. טוטו, את זוכרת שאת תהיי גם עם בתיה, שאמא ואבא מצטלמים? יפה יובי, יפה יפה. אמא מתוקה. הנה, דופקים בדלת. נעמי דופקת. הנה, הם פותחים לנו. שלום. זה דור, נעמי, נכון? ומי זאת? שלום, שלום. נעמי ונעמי. נעמי ונעמי? נעמי ונעמי. לא, יבלבלו אותנו עכשיו עם נעמי ונעמי. אהלן, אהלן. נעמי תצטרף אלינו. בואי. אתה יודע שאני אראה לך משחקים בחדר? כן? אתה יודע שיש פה שוקולד? אנשים צמאים? דור, אתה יכול להביא לנעמי שוקולד? חם, קר? אני גם וגם. גם וגם. אוי, זה משחק מצוין. נכון? מכירה את זה? כן, כן. ואת זה את מכירה? לא. מה? דפקת את השיניים בסולפן? זה בסדר, טוטו לא יורד לך דם. נראה לי שוקולד שהגיע יותר מהר. היא רוצה שוקולד. לא, לא כזה. סרגל, להניח לך את זה? כן, כן. הנה, נעמי. פה אתה עובד? כן, מה לעשות? זכיתי. כאילו זה המשרד שלך? איפה שהמת? כן. 9 בבוקר אני קם, 9 ודקה אני בעבודה. עוד לא, אתה יודע, עם הקוראי שינה עוד על העיניים. לא, זה צריך משמעת אבל באופי, לא כל אחד יכול. כנראה. אני לא יודע, אני לא מכיר משהו אחר, כאילו, משמעת ואופי נולדתי עם זה, ככה חינכו אותי כנראה. תגידי, ותמיד הכל ככה מסודר במקום? כן, אני... כן? זה לא לכבוד הצילומים. לא. לא, הם גם יודעים שזה המקום שלהם. הם גם מקפידים? זה לא שאת צריכה כל היום... לא, הם יודעים, הם משחקים, הם יודעים שהם צריכים להחזיר את זה למקום. ויש לך פה כל מיני, ויש לך פה בובות. לבית שגדלתי בו, משפחה שבאתי ממנה. גדלתי בחיפה. אני אחות שנייה מבין 4. אנחנו 4 אחים, יש לי אח גדול, ועוד 2 תאומים בן ובת קטנים ממני. גדלתי בבית מאוד חם, מאוד דואג, מאוד אוהב. בית מאוד מקבל, מאוד, כאילו שונה מהבתים של החברות שלי, אולי מהבחינה של תמיד היו אצלנו אנשים בבית, אם זה לחגים ואם זה פשוט לאמץ אנשים מבחוץ. אתה איש של בית, אחי? אני מאוד איש של בית. תמיד היית? כן, באיזשהו אופן כן. אני מאוד אוהב להיות בבית. מה, אתה מבשל את השחור עכשיו? מה תסחף, אחי? זה 1.5 אחי. וזה פשוט לא יהיה טעים. אני, קפה שחור אם הוא לא מבושל, לא כל כך טעים לי. יכול להיות שאני קצת מפונק בהקשר הזה, אבל ככה אני. ועכשיו אתה תצטרך לחכות בסבלנות, את 2 דקות שזה ייקח. מה אהבתם לעשות בתור משפחה? אצלנו זה בכלל היה משהו אחר לגמרי. אצלנו אני גדלתי בבית עם אבא בקבע. לא היה בבית. בקבע? איש קבע. צבא קבע. שנים, קצין. כמו אבא שלי. כן. מכיר את זה טוב. השתחרר גנרל גדול, השתחרר תת-אלוף, אתה יודע, שנים בצבא שרואה אותו פעם באמצע שבוע ובסופי שבוע גם כן. אבל היו... אני לא זוכר, כאילו. היו ירידות לבסיסים, כל מיני עניינים כאלה. היו בסיסים, ובילדות יותר מוקדמת היה לנו שנה שגרתי בקיבוץ בכלל, בחולת. זה בטוח השאיר בי כל מיני צלקות בחדר ילדים, כאילו, אתה יודע, בוכה בלילה, וזה סיפורים שסיפרו לי, אני לא לגמרי זוכר את זה, אבל בטוח שזה השאיר איזושהי סריטה. וגם היינו שנה בארצות הברית, גם כן שליחות מטעם הצבא, שם לאיזה שנת, לא יודע מה, לימודים. מה זה, אותו דבר, אחי. כן, ממש... עכשיו בול, טוב, זה מסלול של אנשי קבע, זה. זהו, אחרי זה לימודים. מה למדת? למדתי עיצוב גרפי בחיפה, 4 שנים לימודים. אחי, אין ספק שמדובר בדירה של מעצב. כן, טוב, תשמע, זה עבודה משותפת, זה לא רק החלטות שלי פה, החלטות עיצוביות. יש
פה את נעמי שכל דבר זה כמובן בא בשיתוף וביחד איתה, אני לא מחליט לבד. כאילו מה, הבית שגדלת בו היה כזה בית... מאוד מסודר. אתה גם רואה פה, אני חושב, אנחנו די... כן, הכל מאוד מאורגן. יקים. לפחות אני מודע לסריטה, אתה יודע, זו סריטה כאילו גנטית שקיבלתי מאמא שלי, אצל אמא שלי זה קיצוני. יותר מזה? יותר מזה, זה אצלה, אתה נכנס אליה הביתה, אתה קודם כל אתה מרגיש שאתה נכנסת למוזיאון. זה מאוד בא לידי ביטוי בעבודה ובמקצוע. אני צריך שהכל יהיה מיושר, ככה לפונקט, זה העבודה וזה המקצועיות. אז לקחתי את הסריטה שלי למקצועיות שלי גם. ושניכם כאלה? גם נעמי? נעמי לדעתי נדבקה בחיידק. אני לא חושב שהיא הייתה עד כדי כך, אבל היא מאוד מסודרת. מזכיר במשהו את הבית שאת גדלת בו? זה מזכיר את הבית שאני גדלתי בו? מזכיר במשהו. זה בטח משהו אחר. הבית מאוד מזכיר לי את הבית של ההורים שלי, לא באיך שהוא נראה, בצורת התנהלות שלו. יש דברים שלקח, שאת יכולה כאילו להגיד שזה משם? החשיבות של להיות עם הילדים, החשיבות של... אני דווקא לקחתי את הבית של ההורים שלי, היה לנו בית גדול, הבית של כמה קומות. אז דווקא נורא רציתי לקחת ונורא אהבתי שזה קטן עכשיו, שזה לא בית גדול. שרואים אחד את השני, שלא צריך לצעוק בין הקומות. הקטע של המשפחה, של להיות ביחד, זה נורא חשוב לי. אבל את אומרת שאצלך, למרות שאצל ההורים שלך זה היה גדול, והיה חדרים, אבל עדיין זה היה... אבל עדיין היה לנו את הפינת, ההורים שלי בכוונה עשו פינת טלוויזיה, הייתה צמודה למטבח, וזה היה, כולם היו שם כל הזמן, כדי שלא... כי ברגע שמתחילים להיות בתוך החדרים, טלוויזיות ועניינים, לא רואים אחד את השני. יש קפה, אחי? מה זה הסתבכתי עם זה? כל גלש לי שם וזה, וכל הבלגן. אתה רציני? חבל שלא נשארנו איתך. אבל יש פה קפה, ואתה רואה, אני אפילו השארתי את הגז, תראה כמה אני לא בפוקוס היום. הגז דולק, הקפה גלש. והתרגשות, בוודאי. אשתו, אני אנקה קצת, בצד הפולני. זה לא צחוק הסיפור הזה, אה? רוני, אתם גרים פה הרבה זמן? אנחנו פה 8 שנים. 8 שנים? כן, וואלה. 7 או 8 שנים. קנינו פה עוד לפני שבנו פה בכלל בכל האזור, כאילו הכל היה פה יהיה חורבות, ואנחנו בכלל חיפאים במקור. עברתם מחיפה לפה? עבודה של רוני. אז עברנו לכאן, שלא צריך לעשות את הנסיעות. ולפני זה כל הזמן נשארת בחיפה? כן. כאילו עברנו כאן לסחירות לגבעתיים, נראה לי זה שנה, משהו כזה, שנתיים, ואז עברנו לכאן. אז הילדים כבר נולדו כאן, ידעת כאילו. שניהם נולדו פה. הכרת את נעמי בחיפה עוד? הכרתי את נעמי בבולגריה. כן. אנחנו גרים קרוב, היינו גרים קרוב בחיפה, בסך הכל, אתה יודע, מרחק אווירי של איזה 300 מטר, אבל הכרנו בבולגריה בחופשת סקי של משפחות כזה, נסוג. וזו הייתה הפעם הראשונה שאני מצטרף ככה, אני כבר הייתי גדול, לא הייתי עם הילדים. טוב, אנחנו צריכים אולי לשבת לדבר על זה. אז בכיף. הוא לא היה מצטרף יותר לי עם ההורים, אני הייתי מצטרפת. ואז איך קרה שכן נפגשתם? באמת שאחותה ואח שלי הצעיר ככה קצת דחפו באיזשהו אופן בטיול הזה. דחפו, הם החליטו שנורא מתאים שאני ורוני נהיה ביחד. עשו לנו שידוך, אבל מלמטה. אז בטעות באוטובוס הם רצו לשבת אחד ליד השני, בטעות. במקום שידוך של ההורים, שידוך מהאחים הקטנים זה יצא. כי זה היה על חשבון ההורים, אז כאילו... זה היה על חשבון ההורים, ברור. אנחנו היינו נוסעים עם ההורים שלי, הייתי נוסעת כל שנה לחו"ל, וזה היה קטע מאוד משפחתי שכולם עושים סקי. זה נכון שההורים שילמו, אבל זה היה בקטע מאוד משפחתי ומאוד חווייתי, שמאוד אהבנו את זה. אז זה חלק ממה שאת זוכרת כדבר שמאפיין את המשפחה שלך, החופשות המשפחתיות האלה? זה אחד הזיכרונות המאוד חזקים, כן. בקיצור, מאז אנחנו ביחד כבר 12 שנים, סליחה? 13. לא נפרדנו מאז בעצם. אני זוכרת את הילדות שלי ואת כל החוויות כדבר מאוד מאוד חיובי ומאוד... ילדות מאושרת. מאוד. שבת כמה, עד איזה גיל את מדברת? עד גיל 20. שאז? כשאני הייתי בת 20, אז ההורים שלי נהרגו בתאונת דרכים. שניהם ביחד. הנה נעלמה צמרמורת בידיים,
לשמיים. עכשיו. ונשארנו לגור, אני ואחי הגדול והאחים הקטנים שהיו בני 15. את זוכרת את התחושות החזקות מהמקרה הזה? אני זוכרת את השוטרים שהגיעו, ואני זוכרת כשהם אמרו שלא הבנתי מה הם רוצים, כשהם אמרו שצריך לעשות זיהוי, ושאלתי את רוני, כי הוא היה איתי, שאלתי אותו מה זאת אומרת לעשות זיהוי, ואז שמעתי את אחי הגדול מתחיל לבכות, ואז הבנתי. איך היא קרתה התאונה? נהג צעיר נסע במהירות מופרזת בכביש פרויד, בכניסה לחיפה, יש את הכביש המאוק. כן. ואיבד שליטה על האוטו. הם היו בדרך הביתה? הכביש של הירידה יותר גבוה מהכביש של העלייה. אז הוא פשוט קפץ עם המכונית והתנגש חזיתית. המכונית של ההורים שלי שהם עלו למעלה. הם היו בדרך הביתה למעלה, והוא ירד למטה ואיבד שליטה. שתעבור תקופה לא קצרה. איזה מחשבות, רגשות בזמן הקרוב זה העלה בך? זה הלחץ שהכל מתמוטט מתחתיך, שמה יהיה איתי עכשיו, מי ידאג לי, מי יהיה שם. הפחד מהלבד. כן. זה היה כעס מאוד גדול. גם כעס כאילו מהמקום של למה? הם לא עשו כלום. הם היו אנשים נורא טובים, נורא נתנו, נורא עזרו. אז למה? אז על מי הכעס? עלה? למעלה? באיזושהי נקודה. ברור שאני כועסת על זה שלקחו לי את ההורים, וברור שזה מאוד קשה לי עם זה. אבל צריך להמשיך הלאה, אין לי ברירה. ומי דאג לך? סבתא שלי. סבתא שלי הפכה להיות הדמות המאוד מרכזית בחיים שלי, כתחליף לאמא. האמת היא שההורים של רוני מאוד היו שם בשבילנו כל הזמן, בשביל כל האחים. מאוד נתנו לנו בית ומקום. וזה היה ממש זמן קצר אחרי שהכרתם, כן. נכון? אנחנו הכרנו חודש לפני התאונה בערך. עברתי לגור עם רוני יותר, כאילו אצלם, כאילו יותר לישון אצלו, למרות שהייתי כל הזמן בבית. וגם מהמקום של הבריחה שלי, שהיה לי מאוד קשה להיות בתוך הבית של ההורים, כשההורים לא שם. אחרי כמה זמן התחתנתם? 4 שנים. היה לך עניין עם החתונה? אני אחרי 4 שנים, זה היה או שאנחנו מתחתנים או שאנחנו נפרדים בערך. להביא ילדים וכל זה במצב, כן, רק אחרי חתונה מבחינתי. היה לי נורא קשה עם הלידה של דור. לקחת אוויר. הייתי נורא בדיכאון, היה לי מאוד מאוד קשה מהמקום הזה שלא היה לי את אמא שלי. לקח לי זמן עד שנקשרתי אליו ממש. כי הוא בעצם החזיר את החיסרון שלך? כן, לגמרי. ולתהל הוא לקח לו אותו זמן להיקשר לשלי. בדיוק הפוך. אז אני בדיוק פתחתי עסק, והייתי עסוק וטרוד בכל מיני זבלה, כאילו באמת. מה, אחרי הלידה? כן, הוא לפני הלידה פתח את העסק, אבל זה היה בדיוק על הבחירות, והוא בדיוק הריץ שם. הרסתי את עלי ירוק לכנסת, כן. אז זה היה מאוד אינטנסיבי, הוא היה עושה אינטנסיביות, ואני כאילו עם שניהם, לא יודעת מה אני עושה קודם. ואני כאילו לא הייתי פנוי אליה בכלל, לתהל, לבת הקטנה. ממש לא הייתי פנוי אליה רגשית ולא, והיום אני משלם את זה עוד ביוקר. כי היא סוחטת את זה ממני, כאילו יש לה את החיסרון הזה עוד מאז. אני לא בא איתך, אני חוזר הביתה. יצרו הזה! אני אקפל אותך. שוב, אנחנו בענייני טרגדיות וטראומות.
אני גם חוויתי, אני מתאר לעצמי שזה קשור, כן? חוויתי את הכאפה שלי, כמו שנעמי חטפה את הכאפה שלה, בסיפור מכוער מאין כמותו, ושנגמר בזה שאבא שלי החליט לסיים את חייו, ירה בעצמו. והוא היה בדיכאון, הוא יצא לפנסיה, מעבר לזה יצא גם איזה סיפור מכוער שאני לא אפרט אותו כאן, כי אין לזה טעם גם, זה סתם, לא ניכנס לזה. וזה היה זעזוע לכל המשפחה כמובן. החיים לא נותנים להתקרב. ומהלומה כאילו, כן. לפני שנה זה היה? לפני שנה וקצת. החליט מה שהחליט, עשה מה שעשה, וככל שהזמן עובר, ואני באיזשהו מקום גם מרגיש שככה, אני מרגיש שבאמת עברתי את, אתה יודע, איזושהי פסיכולוגיה, שלבים של, לא יודע איך קוראים לזה, אתה מסכים לזה, ואחרי זה אתה כועס, וכל מיני, עברתי את המצבים האלה, ממש, כן, וכעס, וכל מיני, ואני באיזשהו מקום כן מרגיש שאני מדבר איתו. למה, מה, מו, מי. מדבר לקיר כמובן, אבל שואל שאלות, פנימה, שואל שאלות. איזה שאלות? על מהות החיים. מה? כל הלילה, על יד הגדר. ואני פה בבית, ואני מסתכל ככה ואני אומר, מה קורה? אישה מדהימה, ילדים מדהימים, בית יפהפה, אוטו נוסע, פרנסה ברוך השם לא חסרה, הכל בסדר. וריקנות פעם בחיים, ככה אני מרגיש. עצומה, ריקנות לא טוב. מה חסר לי? מה חסר לי לעזאזל? מה חסר לי? לא חסר לך כלום וחסר לך הכל, ואתה לא מבין. זה ממש כאילו אתה לא מבין. מה אתה רוצה מעצמך בכלל? מה חסר לך לעזאזל? למה לא טוב לך? זו תחושה חדשה? במימדים האלה כן. ואני יושב פה על המחשב ועובד, ובין לבין אני נכנס לכל מיני משחקי מחשב. שיא הריקנות. משחקים פוקר, לא על כסף אמיתי, ואני יושב שעות על הדבר הזה, על התהום הזאת. אני כאילו ממש, באמת ריקנות, זה בכלל מביך להגיד את זה. מביש. כאילו אני מתבייש בכלל שהייתי שם. ממש ככה אני מרגיש עם זה. ואז כאילו במקרה עוד פעם, אמא שלי טסה לסדנה בחוץ לארץ עם אח שלה, סדנת רוחני נקרא לזה. במקרה אני יושב איתם לפני הטיסה ומדבר, ואח שלה הוא מאוד מחפש, דוד שלי, והוא מספר על ערוץ 66. ואני חוזר הביתה, ובסדר, ואחרי איזה יומיים, בזיפזופים בטלוויזיה, בין הישרדות לכוכב הנולד ולריקנות הטוטלית, אני נזכר ואני מזפזפ ל-66. ואני רואה את הרב יושב שם, שהוא נראה לי על פניו איש נחמד. אני לא מבין כלום. כלום, אף מילה. אני לא מבין מה הוא רוצה, לא מבין כלום. נפלתי על תוכנית שהיא שיעור בוקר, היום אני יודע את זה. הוא מדבר שם על כל מיני מושגים, אב, סג, איש סות, מושגים סינית טוטלית, באמת, סינית. אחרי עוד איזה יומיים או שלושה, בא לי עוד פעם. ועוד פעם אני נכנס. והפעם אני נכנסתי לתוכנית אחרת, איזו תוכנית רעיונות, שאלות, לא יודע, משהו יותר לייט. אל תפחד אחי, לעולם לא אעזוב אותך לבד. רוני מגלה עולם חדש שמתלבש לו על הלב כמו כפפה, והחיים מתמלאים פתאום במשמעות שהוא כל כך חיפש. נסענו בדיוק לשבוע הספר. נסענו לשבוע הספר, וקניתי שם איזה 2 ספרים כאלה כלילים של מתחילים. קראתי אותם, שתיתי אותם. וקלטתי גם בערוץ שיש קאפסי או.איי.אל, בכלל נכנסתי לערוץ, התחלתי לשתות, מאמרים, רבש, בעל הסולם, לא ידעתי מי, לא ידעתי מה, לא ידעתי איך קוראים, לא ידעתי כלום, לא ראיתי בעיניים, רק זה, ואז באמת התקשרתי יום למחרת, היה לי את הפלייר הזה בשבוע הספר. התקשרתי ל-1700, ובאמת התחלתי להגיע בשישי בבוקר. אותו סוף שבוע... אני זוכר אותך אחרי השיעור הראשון.
אני לא יודע מה קרה לי בסוף שבוע הזה, אתה לא... וואלה. מפלים של מים, אתה לא מבין. נכון, אתמול כן. אחרי השיעור בוקר בדרך הביתה הרגשתי שאני והבורא והכל, והכל ביחד, ווואו, כאילו כזה באמת תחושה, הכל מדבר אליי, ואני קורא כאילו בשלטים ובמוזיקה ובזה, הכל אנחנו בהרמוניה טוטלית, ממש תחושה מדהימה, והציפורים מצייצות והשמש זורחת. אז תתחיל לזהות שהוא רוצה לדבר איתך. אז באותו סוף שבוע באמת גם באו אלינו זוג חברים, והיה פה ממש אווירה טובה ושמח, וזוג, כאילו כמו שאני אוהב, לא הרבה. ואני התחלתי לחפור להם כבר, אני כבר יודע, אני כבר, מה זאת אומרת? אני ברוחניות, אני... זה אחרי השיעור בוקר הראשון. אין, זה היה... תגידי באיזה מצב אני עכשיו. זה היה כמו קסם. תבוא כל יום בשיעור בוקר. זה היה כמו קסם, ואני טוחן להם, ואנחנו חייבים לתקן את עצמנו, וזה גם כן ככה, משהו הזוי לגמרי. כל התחושה הזאת שהכל פה מושלם באמת, העולם הזה הוא מושלם, אנחנו פשוט לא רואים את זה. אתה רואה איך הבורא דואג לנו? אתה לא יכול להגיד, לא ראיתי, לא שמעתי, אין, לא קיים. יש, קיים, צריך, אין משהו אחר. נעמי יכולה להגיד, לא ראיתי, לא קיים. אני אומר בעיניים שלי, במבט הסובייקטיבי שלי מבחינתי, אין משהו אחר, ואני מנסה להזכיר לעצמי את זה. אני לא, אבל אני לא לומדת קבלה, אני לא נמצאת בקבלה, אני לא מבינה הרבה דברים בקבלה, יש לי הרבה דברים שאני... אני מבין משהו? אומרת לו, שהם כאילו, שאני נכנסת בקבלה ונכנסת בכל העניין הזה. לדוגמה, אמרתי לרוני, ראינו את כל התוכניות, נראה לי, של המשפחות. אמרתי לו, אבל אני מחפשת, למה אני אף פעם לא יכולה לראות? כי זה נורא מעניין אותי, מהמקום שאני נמצאת, משפחה שלא שניהם בפנים. כי זה משהו אחר. זה כאילו, אני כאחת שעדיין לא נמצאת, לא מצאתי עדיין את דרכי בתוך הקבלה, נורא מעניין אותי לראות איך זה מסתדר ואיך זה הולך, ומה מישהי אחרת במקומי חושבת, עושה. עולות לשאלות לגיטימיות. עולות לי כאילו שאלות של בתור אחת, שאוקיי, אני עדיין לא מבינה את הטירוף הזה. הייתי בכנס כל 3 ימים, זאת אומרת, זה לא שאני לא, אני מנסה להבין מה קורה שם. בגלל שזה מעניין את רוני? קודם כל בגלל שרוני שם. חשוב לי לדעת איפה הוא ומה זה. אבל יותר מזה, מפני שאני רואה שזה עושה לרוני טוב, אז אני רוצה לדעת מה זה הדבר הזה שעושה לו כל כך טוב. והאמת היא שהייתי מאוד שמחה להגיע למצב, לנקודה שבלב, למצוא אותה, אני לא יודעת איך ולהיות במצב ההיי שהוא נמצא בו. זה רק היי? הוא גם, הוא הרבה יותר שמח, הוא הרבה יותר פתוח, הוא הרבה יותר נכון, לא יודעת, עשה בו שינוי, אין מה להגיד. זה עשה שינוי בקשר שלכם? בקשר שלנו מאוד. מאוד חיזק אותו. מאוד חיזק אותו. מאוד חיזק אותו? התחלתי לדבר, אני הייתי כזה בן אדם מופנע. הוא היה בן אדם מול המחשב. הייתי מצחקת עליו שהוא בוגד בי מקינטושה. מקינטושה? כי המקינטוש שלו זה משהו התקוע מולו כל הזמן. אני נורא נהנית מהשירים, מאוד אוהבת את השירים. הילדים פה רוקדים את השירים, חיים את השירים, שמתנגנים אם זה בבית ואם זה באוטו. אנחנו כבר לא יודעים מה זה גלגלץ. פעם היינו חיים בגלגלץ, אנחנו כבר לא מכירים מה זה רדיו, כי זה מה שיש כל הזמן, והילדים מאוד אוהבים את זה. אני השחקן המרכזי. ואני רואה איך זה משפיע על הילדים. איך זה משפיע עליהם? כולם הם קוראים הדור האחרון, אבל זה שירים של כל... זה משהו שככה מאוד חיבר את דור. פעם הלכנו לחוג לקפוארה, והוא עומד בחוץ, יש כזה גן שעשועים, ואני שומעת אותו שם, עולה למתקנים ושר, אני לא זוכרת את השיר הוא שר, וחבר שלו מסתכל עליו, לא מבין מה הוא שר. וכאילו, נורא היה נורא, בהתלהבות של להסביר, כאילו, לא ממש קלט שם החבר שלו, אבל אני נורא נפעמתי עם זה שהבן שלי בוחר לשיר דווקא שירים מהקבלה ולא שירי פסטיגל. אם היית יכולה ליצור להם בחוץ עולם כמו בבית, אז מה הוא היה? מוגן. בלי מה? רוע, תחרותיות. בלי תחרותיות. כן, אני לא יכולה לסבול את התחרותיות הזאת. אני חושבת שכל אחד יגיע להכל בזמן שלו.
ולא ללחוץ עליו, ועכשיו אתה צריך. את יודעת, והתחרותיות הזאת הייתי לפני כמה זמן עם אלבי אצל קלינאי תקשורת, ובקטע שהיא רצתה ליצור איתו קשר ולדובב אותו לשיחה, אז היא אמרה לו, בוא נעשה תחרות קליעה לסל. אז אלבי הסתכל עליי, ואני הסתכלתי על אלבי, ואז היא אמרה לו, אלבי אח שלך. אז היא אמרה, מה, אתה לא אוהב תחרויות? לא. והוא אמר לה, לא. ואז היא אמרה, אמא, את יודעת שתחרות זה מאוד חשוב להשתתף? ואמרתי לה, אנחנו לא עושים תחרויות. אז אמרתי, זה מתוך עיקרון? אז אמרתי לה, כן, זה מתוך עיקרון. וכאילו מהשנייה היא אומרת, אבל כאילו אם לא יהיה תחרות, אז אין מוטיבציה לעשות דברים. לא נכון, אפשר להוציא מוטיבציה בדרכים אחרות, למה קראתם תחרות? אבל זה לא משהו שכיח, זאת אומרת, היום העולם לא, זה מה זאת אומרת, בבית ספר דור חי את זה כל יום. את התחרותיות? בטח, המורה מייצרת את ובכיתה התחרותיות. המורה מייצרת את זה. יש את הקבוצה האדומה, הירוקה, הצהובה והכחולה. האדומה היא מובילה בשתי דפים על הקבוצה הירוקה, אבל הקבוצה הכחולה, שמה מאחורה. איזה ילד רוצה להיות בקבוצה הכחולה? למה לא צריך להיות מצב שאתם עושים חוברת, היום עושים עד עמוד 22. מישהו שסיים, מעולה, תשב ליד חבר שלך, תעזור לו. למה אפשר לעשות את זה ככה? למה את חושבת שאי אפשר? כי הם לא עושים את זה, אפשר, אבל משרד החינוך, המשרד היקר שלנו שאחראי על הלימודים, לא מחנך. הוא רוצה הישגיות, הוא רוצה ציונים, תוציאו 100. מי צריך את 100? למה צריך את 100? ואת מרגישה שיש איזה כלים שאת יכולה לתת לדור כדי להתמודד עם הסביבה הזאת? אני מנסה מאוד להוריד אותו מהעניין הזה של המצוינות, שהוא חייב להצטיין, שהוא חייב לקבל 100, כמו החברים שלו. ושזה מדהים שהוא עושה, זה שהוא בכלל מנסה לעשות לבד, זה כבר מדהים מבחינתי. וכל הכבוד על זה, אתה יכול לטעות, אין בעיה, אתה תטעה, אני אעזור לך, אנחנו נתקן ביחד. נורא קשה לחיות מאוד קשה, זה עולם מאוד קשה לחיות בו. אני חושבת שהמקום היחיד שלא היה לו את התחרותיות זה כשהיינו אז בכנס. כי שאנחנו לא ניסה להתחרות בו. דור היה בהיי בכנס. הוא מבחינתו לא הבין איך זה שזה כבר נגמר. הוא כל כך נהנה מזה. והוא היה שם בקבוצה של הילדים. הוא היה שם, ואוי ובוי שנתקרב אליו, והוא עם הקבוצה שלו. הוא כבר היה בגיל שהוא נמצא בקבוצה של ילדים בלעדיכם. כן. אז זה בלעדיכם. והוא לא רצה לאכול איתנו, הוא לא רצה כלום, הוא רצה רק עם הקבוצה. וזה לא היה ילדים שהוא הכיר לפני זה. זה היה זוי לגמרי מבחינתנו. אין לו מושג מילדים שם, לא הכיר אותם בחיים שלהם. אם אנחנו היינו רוצים לצאת בערב, ומביאים בייביסיטר שהם מכירים, הם היו עושים לנו את המוות. ושם, ביי. רוצה לחבר את הקצוות, לרוץ כמו ילד בלי גבולות, לגלות העולמות. ואיך לך היה בכנס? ביום הראשון היה לי נורא קשה. לא הבנתי מה זה, אמרתי לא ישמור איפה הגעתי. ביום השני והשלישי גם רוני בא, וכאילו הלכתי לשיעורים. אז כאילו היה לי גם את הזמן שלי בשקט, בלי הילדים, וכן את הזמן להקשיב, וכן להיות. הייתי שם, אני זוכרת בשיעור, הוא נתן הרצאה על החינוך. אני חושבת, יצאתי מאוד מוקסמת מהעניין. מוקסמת? כן, כי מאוד אהבתי את הדברים שהוא אמר שם. אבל זה היה גם פעם ראשונה שהבנתי מה הוא מדבר. אז היומיים הנוספים דווקא מאוד נהניתי שם להיות. נשארנו עד הערב. הילדים מאוד מאוד חיכו ללכת, הם מאוד התפלאו שזה נגמר. גם שואלים מתי הכנס הבא מדי פעם. כן. אחרי שיעור בוקר התחלתי לחזור מוקדם הביתה, אז היא זוכה בטיולים מוקדמים. מה שפעם היא הייתה צריכה לחכות עד שאני אתעורר. אל תפחד אחי, לעולם לא אעזוב אותך לבד. אמרה לי פה איזה מישהי בפארק, אמרה לי במילים כאלה, אתה התחרפנת? אבל תסביר לי מה אתה עושה שם. רוני, כמה אנשים שאלו אותי אם בעלי התחרפן? לא משנה. האם הכל בסדר בחיי הנישואים שלי? כי רואים אותי הרבה לבד עם הילדים. איך זה נראה מהצד? זה נראה מהצד נורא, שכאילו הבעל הלך והשאיר את האישה עם הילדים, עם אח שלה. אבל איך זה נראה מבפנים? זה לא הפריע לי. את מרגישה לבד יותר? לא, ממש לא. אתה לא לבד. כל מה שאני רוצה זה להרגיש בטוח. אני מרגישה מאוד מכובדת ומאוד נאהבת ומאוד, שמאוד אכפת ממני, מאוד.
שמאוד מעריכים את הדעה שלה ואת המקום שלה, וממש לא מרגישה לבד. אבל זה חלק מה שאמרתי בהתחלה, חלק מהגדולה של מה שהוא לומד, כנראה. אז מה לעשות למישהו שמתעוררת לו הנקודה שבלב ורוצה לשמור על איזון טוב בבית? להקשיב, להיות פתוח, כן לתת דווקא לבן זוג להתפתח כי בסופו של דבר, עם כל זה שזה נראה כאילו משהו לא נורמלי, זה תורם המון לבית. כאילו לא לפחד מזה. לא, אני לא חושבת שיש מה לפחד מזה. אל תפחד אחי, לעולם לא אעזוב אותך לבד. נרגש. מה רציתי לשאול? רציתי לשאול כאילו, אתה יודע, מה החלומות היום? מה החלומות היום? החלומות היום הם איכשהו רצונות קצת יותר גלובליים. כמה שזה יומרני אולי, זה יכול להיות עולם יפה יותר לכולנו. ולמה הקבלה אמרה עכשיו נותנת לך כאילו איזושהי תקווה שזה אפשרי? תשמע, 2 מיליון מטורפים כמוני, שחושבים בדיוק אותו דבר ורוצים את אותו דבר, ולאף אחד מהם לא היה איזה תיאור מראש או איזה מחשבה כזאת מראש. אתה פשוט רואה שיש עוד אנשים שזה פופס, קופץ בהם ככה, טק, פתאום נדלק בהם איזה מחשבה כזאת, איזה רצון כזה. לא טעמתי איתם, לא מכיר אותם בכלל, לא יודע מי הם, אחד רוסי, אחד אתיופי, אחד גבוה, אחד שמן, אחד מכוער, אחד יפה. לא מכיר את האנשים האלה, לא מבין מה הקשר שלי אליהם, אבל הנה, יש קשר. יש קשר, יש רצון משותף של כולנו, שהוא בא מאיזה מקום נסתר, לא ברור מאיפה זה בא, מאיפה זה נולד, מאיפה זה צץ הדבר הזה. זה צץ אבל, שואלים אותך, תוכיח? אין לי מה להוכיח, אני לא רוצה להוכיח ולא יכול להוכיח לאף אחד. אבל דבר אחד שאני יכול להגיד, הנה, יש פה 2 מיליון אנשים שרואים את אותו דבר. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? רציונלית, לוגית, איך זה יכול להיות? עובדתית זה קיים. תעשו חושבים. ושנצליח. נראה שנצליח. שנגשים את החלום, אין משהו אחר. אל תפחד, אתה לא לבד. ככל שאנחנו גדלים ונסחפים בזרמי החיים, אנחנו הולכים וזונחים את החלומות שלנו. אפילו את החלום הכי פשוט, של חיים מאושרים ומלאי משמעות. אולי כלבד, חלום זה סתם חלום, אבל ביחד, החלום כבר הופך למציאות. כל מה שאני רוצה זה להרגיש בטוח, שאתה איתי ואני איתך בלב פתוח. כל מה שאני רוצה זה להרגיש בטוח, שאתה איתי